איך עושים שלום? רק ויתור. ויתור, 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 כל הזמן לוותר. אז מה? מה קרה? הוא אומר לי, אבל אני לא גבר אם אני מוותר. אתה גבר אם אתה מוותר. אתה לא גבר אם אתה לא מוותר. אם אתה יודע לריב כל הזמן, מה זה, אתה גבר? אתה חושב שתצליח? יש עכשיו מישהו ברמת גן, יש לו בעיה בשלום בית עכשיו. הוא הולך להתגרש, הוא חושב את עצמו חכם. אני אתגרש, אני זה, יש לך ילדים. מה אתה חושב את עצמך? מי אתה? מה אתה חושב את עצמך? אתה תמצא את עצמך לבד. מה אתה חושב? מה? אז מה? אז בשביל להוריד את הראש, להוריד את האגו, מה קרה? מה קרה? כמה אדם צריך לדעת? הדבר הכי חשוב בחיים זה השלום. הברכה הכי גדולה בחיים זה השלום. אין ברכה יותר גדולה מהשלום. אדם צריך כל הזמן שיהיה לו שלום בבית, שיהיה לו אהבה ואחווה, שלום ורעות. תדעו לכם, הילדים קולטים אותנו. איך שאנחנו מתנהגים לאישה, ככה הם מתנהגים. ילד קולט את אבא שלו. אדם צריך לדעת, לא רבים, לברוח מהמחלוקת, לברוח מהכעס. הדבר הכי חשוב בחיים, מה זה הדבר הכי חשוב בחיים? לדעת, אמרתי לכם, אדוני מי יגור באוהליך, אומר דוד המלך, השם מי יגור באוהליך, מי יהיה איתך למעלה בשמיים? לא עשה לרעהו רעה. מי יכול להגיד כזה דבר? לא עשה לרעהו רעה.